דוד עוזר, אני המנכ״ל בפועל של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. קודם כל אני רוצה להודות לחברת ריאליטי על ההזדמנות שנתנו לי להיות פה ולהציג קצת את הרשות לבטיחות בדרכים, את השינויים שעברנו ואנחנו עוברים בעצם הימים האלה, אז באמת תודה רבה לכם. אני קודם כל אני אפתח בזה שאני קצת אספר לכם מה זה בעצם הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. ואני אקדים ואומר, אנחנו לא אור ירוק ולא זה, הרבה פעמים באים לה, אתם אור ירוק, זה, אנחנו לא. אנחנו הרשות לבטיחות בדרכים, אור ירוק, זה עמותה שכבודה במקומה המונח. אנחנו, זה הגוף הממסדי שמטפל, שכל החיותו זה הטיפול בנושא של בטיחות בדרכים. תראו, הרבה גורמים במדינה מתעסקים בבטיחות בדרכים. כל אחד בפן שלו. יש את משטרת ישראל שמתעסקת בנושא האכיפה, יש את הרשויות המקומיות, יש את מגן דוד אדום, יש את כיבוי אש, יש את משרדי הממשלה, יש את משרד התחבורה. אבל אנחנו הגוף היחידי שכל עיסוקו, כל עיסוקנו אך ורק בטיחות בדרכים. אין לנו משימות אחרות. זו המשימה היחידה שעומדת לפנינו, שנקרא להגביר את הבטיחות בדרכים, בדרך זה להציל לנפשות בישראל. וזה בעצם הייעוד שלנו. איך בעצם כאמור, אני רוצה קצת ככה, בעצם אם תשימו לב, משרד התחבורה נקרא גם משרד התחבורה והבטיחות בדרכים. ולגוף הזה שנקרא משרד התחבורה והבטיחות בדרכים יש בעצם שתי רגליים. רגל אחת זה כל הנושא של התחבורה, התנועה, הרגישות. והרגל השנייה זה אנחנו, זה בעצם הבטיחות בדרכים. בזמנו, בשנת 2005, ישבה ממשלת ישראל על המדוכה והיא אמרה, איך אנחנו מתמודדים עם הנגע, עם הקטל הזה בדרכים? הרי כולכם יודעים, ובתוך עמנו אנחנו יושבים, שמספר ההרוגים בתאונות בדרכים עבר בת ה-30,000, זה הרבה יותר מכל מלחמות ישראל. וממשלת ישראל אמרה, אוקיי, איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה? ואז, בשנת 2006, הטילו על הכלכלן דוקטור שיינין, שהקים איזושהי ועדה, שאותה ועדה הייתה אמורה להמליץ לממשלה איך להתמודד עם הנגע הזה של בטיחות בדרכים, של הגברת הבטיחות בדרכים והתמודדות עם הנושא הזה. אוקיי, אז שיינין הגיש את הדוח שלו, ועצמך הדוח של ועדת שיינין, שזה היה בשנת 2006, חוקק החוק של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. הרשות הזו שאני עומד בראשה בעצם קמה כתאגיד סטטוטורי נפרד ממשרד התחבורה, כי אחת המסקנות העיקריות של ועדת שיינין הייתה שצריך להקים גוף עצמאי נפרד, רשות עצמאית, לא חלק ממשרד ממשלתי, שתוכל לתפקד באופן עצמאי ובין היתר גם תבקר את הפעילות של משרד התחבורה. החוק הזה בעצם הוקם כהוראת שעה לחמש שנים. זה בעצם חמש שנים ועוד שנה אחת של הכנה זה שש שנים. כאשר הוראת השעה הזו מסתיימת בסוף 2012. אז לנהל ארגון כאשר כל העובדים שלו יודעים שבעצם אנחנו עובדים על מה שנקרא על זמן שאול. כלומר, כי בסוף 2012 בעצם צריכים להחליט האם הרשות הזאת תמשיך להיות רשות או שבעצם, לא יודע, יחזרו לאיזושהי מתכונת אחרת שהייתה, או יחזירו אותה למשרד התחבורה. אז כבר לנהל ארגון כזה, כשמראש אתה יודע שאתה עובד על איזשהו, אתה כל הזמן נמצא בבחינה ואתה עובד על זמן שאול, הדבר הזה כשלעצמו הוא לא כל כך פשוט. אז כמו שאמרתי, הרשות הוגדרה כתאגיד סטטוטורי ונקבעו סמכויותיה ותפקידיה. מה שכן, הכפיפו אותנו לשר התחבורה, כלומר, אנחנו לא חלק ממשרד התחבורה, אבל אנחנו כפופים לשר התחבורה. ובעצם, מה היעדים שהציגו לפנינו? אחד, זה הנושא של להוביל את האסטרטגיה הלאומית,
כל הנושא של בטיחות בדרכים. אני לא אלאה אתכם, אבל עוד מעט בהמשך אנחנו קצת ניכנס קצת לעניין הזה, מה זה האסטרטגיה הלאומית לבטיחות בדרכים. דבר שני, זה לעבוד מרכז מידע לאומי בתחום של בטיחות בדרכים. המדינות המפותחות שאנחנו אוהבים להשוות את עצמנו אליהן, בכל המדינות האלה יש, הקימו מרכזים, מרכזי מידע לנושא של בטיחות בדרכים, ואנחנו הקמנו כזה מרכז שבו כל המידע מכל הגופים השונים לגבי הנושא של בטיחות בדרכים מתנקז לאותו מרכז. אנחנו אגב, יש לנו מערכת של BI, Business Intelligence, שבעצם אנחנו זכינו גם לפרס מחברת IBM על המערכת הזו. אגב, אני מזמין כל אחד ואחד מכם לבוא למרכז המידע, אפשר גם לקבל מידע, גם בלי לבוא למרכז הזה, זה מידע שאנחנו, זה מרכז שאנחנו גאים בו. ואפשר לומר שאנחנו בנושא של בטיחות בדרכים, כל מידע שאתם רוצים, באיזשהו חתך שאתם רוצים, ברמה של עיר, רחוב, צומת וכיוצא בזה, גילאים, חתכים כאלה ואחרים, כל חתך שאתם חושבים עליו, אנחנו יכולים לספק לכם מידע בנושא של בטיחות בדרכים. תפקיד נוסף שהוטל על הרשות לבטיחות בדרכים זה לתאם ולבקר את פעילות השותפים על מנת לעצב תרבות נהיגה, וכמו שאמרתי, השותפים שלנו זה הרשויות המקומיות, זה משטרת ישראל, זה כיבוי אש, זה מגן דוד אדום, זה משרדי הממשלה, כל מי שנוגע בתחום של בטיחות בדרכים, בתי חולים, כל אלה הם הגורמים שהשותפים שאנחנו עובדים איתם. כאשר המגמה היא, היעד הראשי הוא להפחית את מספר תאונות הדרכים ומספר ההרוגים. עכשיו, איך עושים את זה? כאשר קמנו, הכנו תוכנית חמש שנתית, אני לא אעלה אתכם עכשיו ולא אפרט לכם את כל התוכנית, אבל היעד המרכזי של אותה תוכנית זה להפחית את מספר ההרוגים בתאונות דרכים. נכון שזה לא כל כך נעים לדבר במונחים של הרוגים בתאונות בדרכים, במספרי ההרוגים, אתם יודעים, כל המציל נפש אחד בישראל הציל עולם ומלואו, ואנחנו, אפשר להגיד, יש לנו מה שנקרא, המנכ״ל הקודם שהיה לפניי אמר, יש לנו חזון, חזון האפס, כלומר שיהיו אפס הרוגים. הלוואי ונגיע לזה, אבל כדי להיות ריאליים, אז בואו, היעד שהצבנו לפנינו שבסוף 2012, כלומר במשך חמש שנים, נפחית את מספר ההרוגים ב-30%, כלומר ב-6% לשנה. אם בתחילת פעילותה של הרשות היינו סביב ה-500 הרוגים לשנה, היעד שלנו הוא להגיע בסוף 2012 ללא יותר מ-330 הרוגים. ב-2009 עמדנו בזה. 2010, שנה קצת בעייתית. אגב, בסוף אני אשאיר גם קצת זמן לשאלות, מי שירצה לשאול אני ברצון רב יענה. אוקיי, אז מה האתגרים שעמדו לפנינו? היעד הראשון זה באמת למצב את הרשות. וכאשר אני אומר למצב את הרשות, למה בעצם אני מתכוון? אתם יודעים הרי, אנחנו, זה גוף שהיה קודם במשרד התחבורה, ואנשים לא כל כך אוהבים להיפרד מסמכויות במשרד התחבורה. מה, הם ילמדו אותנו מה זה בטיחות בדרכים? מי, כלומר, זה גוף חדש. בעיקרון אגב, הגוף הזה שהקמנו אותו, הוא קם כולו מעובדים חדשים שהצטרפו למערכת, וכתאגיד סטטוטורי, כל העובדים אצלנו כולם הם בחוזים אישיים. כלומר, זה לא עובד עם, בהסכם קיבוצי, זה לא עוד איזשהו משרד ממשלתי. אז הדבר הראשון זה למצב אותנו, כלומר, למצב את הרשות כ... בואו נאמר, כמקע של הנושא של בטיחות בדרכים. כלומר, כשירצו את המומחים בנושא של בטיחות בדרכים, יפנו אלינו. זה היעד הראשון שלנו. דבר שני, זה הסדרת פערי החוק. כלומר, אנחנו, כדי שנוכל לפעול, אנחנו צריכים שיהיה הנושא של התאמה של סמכות לאחריות. אני אתן לכם דוגמה. למשל, כאשר סוללים כביש חדש בישראל, אז אנחנו רוצים שלא יפתחו את הכביש הזה עד שהמומחים שלנו ייתנו אישור לכך בזה, כלומר שיפתחו, יגידו, הכביש הזה הוא בטוח ואפשר לנסוע בו. כיום, נכון להיום, עדיין אין לנו את הסמכות הזו. סמכות נוספת שעדיין לא מוקלט לנו, זה הנושא של חקירה של תאונות דרכים, חקירה לעומק של תאונות דרכים. גם בנושא הזה עדיין אין לנו את הסמכות שאנחנו רוצים שתהיה לנו,
וגם זה פער שצריך להשלים אותו. נושא נוסף שאנחנו, שעומד לפנינו כאתגר, זה לעשות אינטגרציה ושיתופי פעולה יעילים עם שותפינו. כלומר, למה אני מתכוון? נגיד שאנחנו עכשיו יוצאים באיזשהו מסע הסברה מסוים, כן, כמו בימים אלה הנושא של סך הדעת, לא להשתמש בסלולרי בזמן נהיגה. אבל כדי שזה יצליח, אתה חייב ללוות את פעילות ההסברה בפעילות משלימה, למשל אכיפה. כלומר, אם אנחנו כל הזמן מפמפמים בכל אמצעי התקשורת, שאין לדבר בסלולרי או אין לסמס בזמן שנוהגים, אז זה לא מספיק רק שאתה מסביר את זה, צריך פעילות משלימה של אכיפה. כלומר, מי אחראי על האכיפה, הרי לא אנחנו אוכפים, משטרת ישראל אוכפת. אז צריך שבאותו זמן משטרת ישראל תאכוף את העניין הזה. וזה מה שנקרא שיתופי פעולה יעילים עם שותפינו. כמובן, גם סנכרון תוכניות עבודה. כלומר, אנחנו יושבים כל הגופים השותפים אלינו, ומראים, מציגים להם תוכנית העבודה שלנו, ואנחנו צריכים לדאוג לכך שזה יהיה מסונכרן איתם. כלומר, באותו זמן שאנחנו עושים את אותה פעילות בנושא של סך הדעת וטלפונים סלולריים, באותו זמן גם שתהיה אכיפה בנושא הזה ולא בזמן אחר בשנה. וכמובן גם הנושא של בקרה אפקטיבית. אתגר נוסף שעומד לפנינו זה הנושא של תנאים חיוביים. כלומר, אנחנו רוצים, כמו שדיברנו, שתהיה אכיפה צמודת הסברה, מערכת משפטית יעילה. אני לא יודע, אתם בוודאי לא מודעים לזה, אבל בין היתר אנחנו, אחת מהפעולות שאנחנו עושים, זה לדאוג לכך שהמערכת המשפטית תהיה יעילה יותר. למה הכוונה? כולכם יודעים, עובר זמן רב מרגע שאדם מקבל את הדוח על אותה עבירה שהוא עשה, עד לזה שהוא נשפט, לפעמים זה גם לוקח יותר משנה. ואז בעצם, הרי העונש הזה הוא המטרה שלו, היא שלא תחזור על אותו דבר, היא להרתיע. אבל אם אתה מקבל את הכנס ורק אחרי שנה אתה נשפט או יותר, אז זה מאבד הרבה מהאפקטיביות שלו. ולכן, אנחנו במסגרת הפעילות שלנו, תגברנו את בתי המשפט. נתנו להם מימון לעשרה שופטים נוספים. אז זה מה שנקרא מערכת משפטית יעילה. וכמובן הנושא של אחריות ומעורבות ציבורית, אנחנו, המטרה שלנו במסגרת שיתופי הפעולה, זה כל הזמן שהנושא הזה של בטיחות בדרכים יהיה בתודעה הציבורית. כל הזמן שהנושא הזה תהיה מעורבות של הציבור, אם אנחנו מצליחים להגיע לזה, אנחנו בעצם משיגים את מה שאנחנו רוצים. דבר נוסף שעומד לפנינו זה הנושא של עצמאות פיננסית. כלומר, ברגע שהפרידו אותנו כגוף נפרד ממשרד התחבורה, צריך שתהיה לנו עצמאות פיננסית. כלומר, שאנחנו נוכל לבצע את הפעילות שלנו בצורה עצמאית לפי היעדים שאנחנו מגדירים אותם, כאשר הניהול התקציבי צריך להיות ניהול שמאשר מספיק גמישות למנהלים כדי שנוכל לבצע את המטרות שלנו. ותקציב מלא וניצולו. ופה בעצם, באותה עת שהחליטו על הקמת הרשות, החליטה הממשלה גם על התקציב של הרשות. בזמנו, שיינין דיבר על זה שיהיה גם לרשות מקור הכנסות עצמאי. כלומר, באמצעות איזשהו היטל שהטילו על רישיון הרכב, היטל מסוים, הוא דיבר על 9%, משהו כזה, בעצם זה היה אמור להיות מקור הכנסות של הרשות, דבר שבזמנו האוצר התנגד לזה וזה לא קרה, ואנחנו בעצם נסמכים על תקציב המדינה. ופה אני מגיע לנקודה כאובה שמובילה אותי לכל הנושא הזה של שינויים. החלטת הממשלה המקורית הייתה שתקציב הרשות יהיה 550 מיליון שקל. אבל לצערנו, חוץ מהשנה הראשונה לקיומה של הרשות, כלומר הרשות קמה ב-2007, ב-2008 זו הייתה השנה היחידה שקיבלנו תקציב של 550 מיליון שקל. ואז זו השנה הראשונה והיחידה שקיבלנו את התקציב הזה, וכבר ב-2009 הטילו עלינו קיצוץ חד של 200 מיליון שקל. מתוך 550, משהו כמו 40% קיצצו לנו. עכשיו, תבינו, אנחנו, כשאני הגעתי לארגון, היו כמעט 100 עובדים בארגון. כלומר, היו 95, והשאיפה הייתה, המבנה הארגוני היה 98 עובדים, וכאשר אז עוד הייתי סמנכ"ל הכספים של הארגון במשאבי אנוש, ואז ישבתי עם המנכ"ל ואמרנו, אנחנו צריכים להגיע, כלומר, היעד היה להגיע ל-150 עובדים.
ואז נחת עלינו אותו קיצוץ תקציבי, שבעצם חייב אותנו לעשות התאמות ולהגיע למצבת כוח אדם של 70 עובדים. עכשיו תבינו, בסקטור הציבורי זה שונה מאשר בסקטור הפרטי. כלומר, גם לעשות התאמות במבנה, בשינויים בכוח אדם, כלומר קיצוצים, זה תהליך שהוא יותר קשה, ארוך יותר, וזה לא שאתה, כמו בסקטור הפרטי, אתה עושה את זה בהרבה יותר גמישות ומהירות. ולעשות את ההתאמות האלה, זהו תהליך לא פשוט, מחייב הרבה פעמים גם לעשות איזשהם פשרות בדרך, וזה היה באמת קשה להתמודד עם זה, כאשר במהלך של כמה שנים, כלומר מאז 2009 ועד היום, זה בסך הכל שנה וחצי, עשינו איזה שלוש פעמים התאמות במבנה הארגוני. דבר שהוא קשה לאור מה שתיארתי לכם, שבעצם בסקטור הציבורי, למרות שזה חוזים אישיים, כל מה שאמרתי, עדיין הגמישות הניהולית שלך היא לא ב-100%. נושא שני שגורם לשינויים בתוך זה, עבודה לפי חוקים ותקנות. אני רוצה רגע להסביר לכם, אנחנו בעצם הרבה פעמים באים ואומרים, רגע, אני רוצה עכשיו את הנושא של הדיבור בסלולרי, אני רוצה שאנשים לא ידברו בסלולרי כדי לטפל בנושא של היסח הדעת. ואז אנחנו הולכים ואומרים, רגע, מה הענישה שיש על הנושא? אז אומרים לנו שהקנס, נגיד 700 שקל או 1,000 שקל, לא משנה. אז אני רוצה להרתיע, אני רוצה להגדיל את הקנס. עכשיו, אין לי את הסמכות לגרום לשינוי חקיקה. אני צריך לעבור דרך הלשכה המשפטית של משרד התחבורה, ואחר כך להביא את זה לוועדת הכנסת לזה. כלומר, לעשות את אותם שינויים שאנחנו רוצים לעשות, זה לעבור ויה דולורוזה, תהליך די ארוך, כאשר אתה מתחיל אותו ואתה גם לא יודע אם תסיים אותו בהצלחה. נכון, אני גם לא מתיימר להיות שלושת הרשויות, לא מתיימר, אני אומר, כדי לעשות את השינויים האלה, לוקח את הזמן, והרבה פעמים אתה גם לא מצליח. יש איזה שינוי למשל שאנחנו רוצים עכשיו להביא אותו, שגם בו, למרות שזה נשמע משהו שהוא מאוד טריוויאלי, וזה גם פה, זה לוקח, אתן לכם לדוגמה, למשל, על פי התקנות והחוק, אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, אז אני אספר לכם. הנושא של הולכי רגל, אנחנו, קודם כל, אני רוצה ככה, המצב בנושא של תאונות דרכים הוא קטסטרופלי, ואסור שיהיו כל כך הרבה הרוגים. אבל בסך הכל, אם אנחנו נסתכל בעשר שנים האחרונות, משנת 2000 עד היום, בשנת 2000 היו כ-550 הרוגים, כאשר מספר כלי הרכב היה בערך 60% ממה שהיום. כלומר, היום יש כ-2.4 כלי רכב במדינת ישראל, בשנת 2000 היה משהו כמו פחות ממיליון וחצי, ומספר הרוגים היה 550. אנחנו בשנת 2009 סיימנו עם 350 הרוגים. אז כלומר, שבתחום הזה התקדמנו ועברנו איזושהי כברת דרך. אבל בנושא של הולכי הרגל, אנחנו עדיין מדינה מתפתחת ולא מפותחת כמו שאנחנו רוצים להשוות את עצמנו למדינות ה-OECD וכדומה. מספר הולכי הרגל שנהרגים בתאונות דרכים הוא כשליש ממספר ההרוגים. וזה נושא שמדיר שינה מעינינו. שליש מההרוגים בתאונות דרכים הם הולכי רגל. זה הרבה מאוד. אז באנו ואמרנו, אנחנו מתמודדים עם העניין הזה, ואמרנו, רגע, בואו נראה איך אפשר להתמודד. עכשיו, על פי החוק אצלנו, כאשר נהג מתקרב למעבר חצייה, והולך הרגל עומד על המדרכה, הוא לא חייב לעצור ולאשר לו את זכות המעבר, אלא רק אם אותו הולך רגל, הוריד את הרגל, וממש, אני חורג בזמן? לא, אם אותו הולך רגל, הוריד את הרגל. עכשיו, כאשר אנחנו מסתכלים על מדינות מפותחות אחרות, למשל סתם דוגמה, באנגליה, כן? שם מספיק שהולך הרגל מגיע, עומד על המדרכה, עדיין לא הוריד את הרגל, הנהג חייב לתת לו את זכות הקדימה.
חייב. לא, עשה את זה עבר, עבר עבירה. אצלנו זה עדיין לא קיים. לכאורה, אנחנו רוצים לעשות את זה, הרי זה הגיוני. אם אתה עכשיו הולך הרגל, בוא, הולך הרגל הוא הרבה פחות, הוא הרבה יותר פגיע. הוא הרבה פחות מוגן מאשר הנהג, כן? עכשיו, הולך הרגל מגיע למעבר חצי, עומד על המדרכה, ברור שהוא רוצה לעבור, כן? הרי עם הפנים שלו לזה, למה לא לתת לו את זכות המעבר? אז זה דבר שאנחנו, נשמע מאוד הגיוני, שאנחנו רוצים להעביר אותו. אנחנו התחלנו בשינויים האלה לפני מספר חודשים, הלוואי ונסיים את זה תוך שנה. אז זה דוגמה ל... אז אנחנו כמחולי שינויים, גם במשטרה, גם במשרד החינוך, באמצעות העברת הצעות חוק לשר התחבורה בטיחות בדרכים, ובאמצעות הסברה וקמפיינים. אז מה שאני רציתי רק לומר לכם, כלומר, אנחנו בעצם מתמודדים עם שני סוגים עיקריים של שינויים. שינוי אחד זה כל השינוי, אני קורא לזה הפנים ארגוני, כאשר אנחנו ארגון שהוא די צעיר, ובמהלך שלוש שנים כל כך הרבה שינויים היו בתוך הארגון, כאשר התחלנו עם תקציב של 550 מיליון והיום אנחנו בערך על חצי מהתקציב הזה. דיברנו על 100, היינו 100 עובדים והייתה תוכנית על 150 והיום אנחנו רק 70 עובדים ואפילו פחות, כבר יותר לכיוון ה-60. כאשר השינויים האלה בעצם גם מוכתבים עלינו על ידי משרד האוצר שמקצץ לנו את התקציב ובולם בעצם את ההתפתחות שלנו. והשינוי, זה סוג אחד של שינוי. השינוי השני זה שינויים שאנחנו רוצים להביא בתודעת הציבור לכל הנושא הזה של בטיחות בדרכים. ופה אני רוצה לתת לכם דוגמאות איזה שלושה קמפיינים שלנו, ששני הראשונים שבהם היו מאוד מוצלחים ואנחנו הבאנו לשינוי בתודעת הציבור. כולכם מכירים את הנושא של מקליקים, מקליק מי שמקליק ראשון ומקליקים את העניינים, כאשר אנחנו הצלחנו להביא לכך שהנושא של חגירת חגורות בטיחות, שערכן הבטיחות בדרכים לא תסולא בפז, זה פשוט, זה הוכח מעבר לכל ספק, גם במחקרים שעשינו שזה מציל חיים. אנחנו מדינה די מתקדמת בעניין הזה, כאשר למעלה מ-96% חוגרים חגורות מלפנים. עדיין בנושא של חגירה מאחור אנחנו עדיין אנחנו לא הגענו ליעד שאנחנו רוצים להגיע אליו, כיום זה 60% ויש עוד מה לשפר, אבל בנושא של חגירה מלפנים אנחנו מעל ל-90%. שינוי נוסף שצריך להביא זה הנושא של אם שותים לא נוהגים. הנושא הזה חדר עמוק לתודעה של הציבוריות הישראלית, כאשר אנשים, לא שאנחנו יכולים ככה לנוח על זרי הדפנה, אבל הצלחנו להחדיר את הנושא הזה. והנושא השלישי שבעצם בימים אלה אנחנו יוצאים בקמפיין, זה הנושא שהסלולרי ביד אתה לא באמת ברכב, כלומר כשאתה נוהג תנהג. הנושא של היסח הדעת, רוב המחקרים מראים שהסיבה לתאונות, אחת הסיבות העיקריות זה הנושא של היסח הדעת, לא תשתית ולא זה היסח הדעת. כאשר נוהגים צריך אך ורק לנהוג ולא להתעסק בדברים אחרים. אבל זה גם בלהקשיב לטלפון סלולרי, זה לא שייך אם נחזיק ביד. נכון, אתה צודק. העמדה של הרשות לבטיחות בדרכים זה לא לדבר בכלל בסלולרי. פה פעם זה עניין של חקיקה. החוק היום מאפשר לדבר בסלולרי אם אתה לא מחזיק אותו ביד. העמדה שלנו זה לא לדבר בכלל, כי זה מסיח את הדעת. אז זה אותם שם שאנחנו מתמודדים איתם. כשאנחנו באים ואומרים לא, זה תקנה שהציבור לא יעמוד בה. כי פשוט הסלולרי זה כבר נהפך חלק מגופנו. סליחה? לא בריא. על פי החוק, מותר לו, אבל אנחנו, כלומר כל דבר שמסיח את הדעת מהנהיגה, אנחנו נגד ה... אין חוק ספציפי לאישור, לשאלתך, נכון, אבל בסך הכל כשאתה נוהג אתה צריך ששתי ידיים יהיו עליהם. כן. אתה קודם נגעת בנקודה שאולי בגללה הגעתי לשופט. זה
השינוי שנדרש מפיקוח ציבורי, כאשר מקצצים את הסכום הפיקטי, מתקבל על הדעת של 40%. דבר בלתי פתיר לדעת. כי אני מניח שהארגון שלך היה לו אסטרטגיה, היה לו חזון, הוא יצר לעצמו מדדים של הצלחה, מה שהוא דורש מהאנשים שלו, מה שהוא דורש מהעצמו, הם אחר כך יקצצו לו 40%. השאלה שלי, האם כתוצאה מהקיצוץ הזה, אתם באתם בצורה שקופה ואמרתם, את זה אנחנו לא עושים מעכשיו הלאה, אם אתם רוצים תמשיכו להעסיק אותנו, או שאתה ממשיך כרגיל, ואז למעשה אתה אומר, יכול להיות שהבנקים תוך כדי מזכות, בצורה בלתי יעילה. קודם כל, אני מודה לך על השאלה, אני נותן בסך. כאשר קיצצו לנו ב-40%, אז הכי טבעי זה היה לבוא ואומר, אוקיי, יש לנו תוכנית, אנחנו לא עושים את התוכנית הזאת. אבל לקחנו ואמרנו, רגע, יש לנו קודם כל תוכנית חמש שנתית שאנחנו עובדים לפיה, כאשר היעד המרכזי שלה זה להוריד את מספר ההרוגים ב-30%. וכמובן שהתוכנית הזו בנויה, יש לה כל מיני חלקים ושלבים, ובאנו ואמרנו, רגע, מה אפשר לעשות כדי כן שהתוכנית הזאת, כן להמשיך ולעבוד על פי התוכנית הזאת, ואז בעצם באנו ואמרנו, בתפקידים מסוימים נגיד, אם היה 2-3 משרות לפעולה מסוימת, אז קיצצנו שם במספר האנשים. או למשל, חלק גדול מהתקציב שלנו, חלק גדול, הולך לתגבור של אותם גופים, של אותם שותפים, כמו משטרת ישראל, משרד החינוך, כל הנושא של חינוך תעבורתי, ממומן על ידינו. ואז דיברנו עם אותם גופים ואמרנו להם, אוקיי, משטרת ישראל, אנחנו שנה קודמת נתנו לכם 110 מיליון שקל להגברת האכיפה. אנחנו עכשיו דורשים מכם מאצ'ינג, אנחנו נותנים לא 110, נותנים רק 65, קיצצו לנו. אותו דבר עשינו עם משרד החינוך. אנחנו קודם נתנו לכם 40 מיליון שקל לחינוך התעבורתי, ליוד יוד א', השנה אנחנו נותנים לכם רק 20 מיליון או 15 מיליון. זה לא שיש יותר מדי כסף במערכת. כן, אבל כאשר אתה בא לגוף ואתה אומר לו, או למשל ברשויות המקומיות, אתה אומר להם, אני עכשיו נותן לכם לפעולות בטיחות, אבל גם אותה רשות צריכה גם לשים כסף מהתקציב שלה. כשזה שמים עצימות מהירות. כי קיצצו לנו בתקציב. ואגב, הרשות, למשל, אתן לך דוגמה, רשות מקומית, חלק, תפקיד עיקרי שלה זה נושא של בטיחות בדרכים. הרשות המקומית היא גם מוגדרת כרשות תמרור. כלומר, היא לא יכולה להגיד עכשיו, הנושא של בטיחות בדרכים לא מעניין אותי. חלק מהשירות שהיא צריכה לתת לתושבים זה הנושא של בטיחות בדרכים. אז כמובן שאנחנו יושבים איתם, לא יכול להגיד, ראש העיר לנהל חוסנו, להגיד, לא מעניין אותי, זה במגרש שלכם. זה לא עובד ככה. אני בא מהמגזר העסקי ואני חושב שכמו שאני מזהה את מה שאתה מדבר עליו בתהליך של שינוי, אני לא הייתי מתחלף איתך דרך אגב, כי אני חושב שמנסים להוביל פה שינוי עם אחריות ללא סמכות, שבעיניי זה עסק מורכב ביותר, שבעיניי אתה לוקח שינוי כזה, עם אחריות מאוד מאוד כבדה. אנחנו יודעים שגם הרכב הדו-גלגלי, בכלל כלי הרכב במדינת ישראל במגמת צמיחה, אני בא מהתחום של הרכב, ובעצם אתה קצצים לך את הכנפיים, זה תחום שהולך ודועף מבחינת התקנה, כמו שאמרת, תקנת השעה. איך בעצם אפשר להתמודד עם שינוי כזה, באחריות כל כך כבדה, כמעט בסמכות? שהיעדים לא משתנים. איפה הוא צריך להגדיל את התקציבים ולקבל סמכויות יתר, על אף הסיפור של רשות מחוקקת מבצעת ושוחררת. איך מתמודדים במגזר ציבורי עם שינוי שהוא חיצוני, דרך אגב ברמה הלאומית, לתוך שינוי שהוא מאוד מאוד פנימי, לתוך המערכת שלך, שהיא מערכת מאוד רבת. קודם כל, לרשות גם יש מועצה. יש מועצה לרשות שהיא מורכבת בעיקרה מנציגי ציבור וגם מנציגי משרדי הממשלה. ואני אתן לכם דוגמה ממש מהימים האלה, כאשר אחרי אותו קיצוץ שעברנו של 200 מיליון, אתם יודעים, לאוצר גם יש מין תרגיל כזה שנקרא קיצוץ רוחבי. באים מחליטים, יש קיצוץ רוחבי על כל משרדי הממשלה, כמובן שגם אנחנו בתוכם, ואז אנחנו הרי כבר היינו מ-550 ירדנו ל-350, ואז
היו שני קיצוצים רוחביים, מצאנו את עצמנו עכשיו עם, 300, עם תקציב של 314 מיליון. עכשיו, אם אני לוקח את אותם, כספים שאני מעביר למשטרה, לתשתיות וזה, בעצם אני נשאר עם תקציב לפעילות של הרשות של משהו כמו 40-50 מיליון שקל, זה כל הסיפור. ואז מועצת הרשות אמרה, אני לא מוכנה לאשר את התקציב הזה של רק 314, ובעצם יצא ממש, אני לא יודע אם עקבתם בתקשורת, גם יושב ראש המועצה אמר, יצא לתקשורת ואמר, אנחנו, לאור זאת שקיצצו לנו תקציב, אנחנו פונים לשר התחבורה, לממשלה, לשר האוצר, אומרים, אנחנו לא יכולים לעמוד במשימות שהטלתם עלינו, אז או שהמשימות תשתננה, או שתגדילו, תחזירו לנו את ה... לפחות חלק מהקיצוץ הגדול שעשיתם.